שלום חברים, אנחנו מעלים את הסרטון הזה ליוטיוב. תגידו, אלכס, תגיד שלום. הלו. ביד. אוקיי, תודה. תודה שון, תגיד שלום. הלו. זה הכדור, זה הרגל שלי. עכשיו אנחנו נראה לכם פה כמה פעלולים ששון עושה לאלכס. וגם אני. אוקיי? ואנחנו מתחילים את זה ב3, 4, שוב לדרך. משוגעים הם? לא צוחק איתכם. הופה, הנה שון, כמה שהוא חכם. אבל גם אלכסנדר חכם. מאוד חכם. הופה, איזה יופי. שון הולך, עושה לו סיבובים בלי שום בעיות. איזה יופי! והוא עם הכדור. אלכס לא רץ. עכשיו, הוא רצה לעשות לו שריל אבל הוא לא מצליח. כי הוא פשוט עובר אותו, תקשיב, הוא חכם. הוא מצחיק. אוקיי. איזה יופי! והנה שון מכניס את הכדור. איזה יופי! כל הכבוד. ביי, שון, תגיד ביי. ביי. אלכס, תגיד ביי. לייט. ביי. נתראה בסרטון הבא. שלי ביי. ביי.